ובכן, מצאנו משהו יוספול. מה? לא, לא, שיט, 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 מה עשיתי? אני עומד מול זומבית והיא לא רואה אותי עכשיו. אני עומד מולה, אני ממש מול הפרצוף שלה. היא ריקי, אתה צריך לראות את זה, יש כאן ריקי. רגע שנייה. איך עברתי? לא, ברצינות, אתה צריך לראות את זה. אני כבר בא. אני בא, אני בא. אני מדבר לעצמי עכשיו. דבר. ריקי! לא, אז תקח עכשיו את התזוזה, שתקח את התזוזה שאתה תמיד אני אומר ריקי. רואה את זה? לא, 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 לא. משוגעת. אנחנו נקומים בסיוון. ריקי מס די. וורק בנץ'. מה הכסף יש לי עצות? דבר. יא בן של כלב. אה? מה אתה עשית? בן אדם, מה אתה עשית? הבאת עלינו את האפוקליפסה. שלום לך. לא, אה, שלא שלום לך. שלום לך. לא, לא, לא שלום לך. סביחה, אני צריך עכשיו להשתמש במדקיט. אתה מותאמן. אני החייתי אותך עם מדקיט. לא, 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 לא. יש כאן כפואריסט גרוע. לא, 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 לא. אני נראה שמישהו, מה? אדשט. אה, חספוס. מה זה? וואו. Here comes the schnitzel, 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 schnitzel. Schnitzel, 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 schnitzel. שמעתי, אללה! הדמות שלך אמר, אללה! אללה הוא הכבר, אללה הוא הכבר. הוא הכבר? מניאק, אתה אז שלי. Dependable baseball bet, בוא נראה איזה. 11-22 קוסניק. אתה עושה, אוו. יאה. אוו, יאה, אין לו ראש. היא לא אישה טובה מספיק בשבילי, אין לו ראש. אין לה ראש. אני כבר בא.
ותודה שלא כיסחת אותי. שמן. אבי. אני צריך מטל סקאפ, תוכל לבדוק אם יש לך מטל סקאפ? עוד הפעם. פליז. רק בגלל שאתה חבר לא טוב. מה כמה? יש לך? לא. פאק מי. הולנדר. לא, אין לי מטל סקאפ. מה? נו! מה הולך כאן? למה בונים את זה? כדי שלא נוכל לטפס על זה? אני מאח שמך. אתם נראים כמו מפגרים, חבל שמפגרים מנסים לקפוץ. אתה יודע שאני מקליט את זה, אבל זה בדיוק דווקא, זה בשביל לצחוק עם טיימן. לא. פשוט תפתח אחורה. טייף, אתה עושה גם. אוי, לא. או שיט. ברמזון? נו, ברמזון? צריך לראות איך אתה הולך, אז זה כל כך גיי. לא, סליחה, ואתה? לא, אני הולך בצורה... לא יודע. אני הולך בצורה... ביזנסית. אופישל. בוא נראה. אופישל? אני הולך בצורה אופישלית. חכה, חכה, אני צריך לקחת את ההזמנה היומית. הסמים. הסמים שבדם. יאה! שמעת את זה? בוא, ביץ'. תאכל את זה. מוב, ביץ', get out the way, get out the way. ככה עושים את זה. get out the way. ערפתי לו את הראש. מה? תחי אותי מהר. ולא, לא, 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 למות, לא! לזלזל. חיבלתי אותך, אהבתי זה. הבן זונה הזה. כמעט שילמתי פלנטי. או, יש כאן טעינות. אנרג'י דרינק, כי זה מחיא אותך. למה זה מלמד אותך שזה אשכה בריא? לשוק. יאה, מה ברצינות, אני הייתי לידך 5 דקות, אתה לא רואה אותי, אני הלכתי לשנייה, חזרתי, אתה הפכת. וחי פתאום. לעבור! צריך לקחת אנרג'י דרינק, כמו אתה רוצה. אה? תראה, צריך לקחת אנרג'י דרינק. ביץ', אתה דוחף אותי? כן. תראה מה הוא חרבן בפיצוץ. אלכוהול! Thank you! Thank you, Master Sensei! אנחנו יודעים מאיפה זה הגיע. Master Sensei? Yes. מי אומר את זה בדיוק? אני אומר את זה, אני. היא רוצה חיבוק, תן לה חיבוק. לא רוצה אופי מפה ביץ'. תמותי, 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 תמותי. אמא, תמות. באפוקליפסה זו מתאמין משקה אנרגיה טוב יחי אותך. אינדד. ברזון, החמודים שלי פה. בוא תראה. מה? בוא תראה. בוא תראה. שנייה. אני רק הורג אותה בפיפתה. מוכר מדי. בוא תראה את החמודים שלי. מה? או, אתה אוהב אותם, מה? אני יודע. הלאה, אוקבר! הם אשכרה באמת מפחידים אותי, לא יודע למה. תראה את החמודים הם, איך אפשר לשנוא אותם, תגיד לי. אח? פוג בהם מכה אחת. אני אהבתי אותך ואתה הרבסת לי? אין, זונה, אופי, אופי למים, אוף. לא, אל תקום, אל תקום, אמרתי לך לא לקום, נכון? למה תקום, למה תקום, למה תקום בכוונה? אני אשבח את הראש במתוך המים.
חבל שאין בזה קומבו. אז הוא מנצחי מזמן. תראה איזה. אתה לא רואה. תראה אותך עושה, סתכל. לא, אולי אתה רואה את זה, אבל אני לא רואה את זה ב... אין... לא מופיע לי שום דבר יוצא דופן. אינדיד. מה נותן? אנחנו אמורים להתקדם לשם, כן. יש לי פטיש! מה קורה כשאתה בא ולוקח פלאגן ויורה בפחית? מתפוצץ. מה היא עושה לזה זה? Dance with me baby. Dance with me baby. Dance with me baby. Oh baby. תתחשמל לי baby. איזה ריקוד סקסי. פיץ' אופי. אופי. אנחנו מחשמלים אותה. כמה אנחנו סקסי. Dance baby dance yeah. מניאק. שהבנת למה אני עשיתי את המשימה הצדדית הזאת? איך אני אוהב להיות גנדי, פשוט לי. אולי יש כאן פאקינג את התמ... למה יש את הבאג המפורסם הזה על הציומה? זה מה אני עושה? כאילו אני לא יכול ללחוץ פתאום F, לא יכול לקנות את זה. הוא אומר לי שאני כבר לקחתי. אתה יודע, אתה 20 מתוך 50. אני לא יכול לקחת את זה, לא יודע למה. אתה יכול לאסוף את זה? יש כאן משהו בכלל? לא. בגלל זה, אתה פתחת איזה מפניים. תראה, שי. אנחנו אלימים. זה לא כאן, זה כאן. מה אנחנו צריכים בכלל למצוא? אנחנו צריכים לנסוס, לא יודע את האמת. למה לא יכול לאסוף את זה? Working boat. בן זונה. זה לא אני, לא היה לי ברירה, מה אתה רוצה ממני? זה הם. אני ברציני, זה לא אני הפעם. שמעתי גם שאתה עומד באמצע המקום. אז שמעתי שאתה זורק את זה כשאתה יודע שאני שמה? וכתוב לך בצד. אז היית מעדיף פשוט להריג על ידי סומבי, אוקיי. אני עמדתי שמה, הייתי בצד, חצי שתגן עליי, במקום זה הרגת אותי. תודה רבה. איך הייתי יכול להגן? לא היה לי נשקים מלי... הוא מנזם, בוא לכאן לפחות תעזור לי! יש כאן איזה ים של זומבים שהורגים אותי? לא היה לי נשקים מלי זמינים, מצטער. בא לעזור. אמא... או יפי, עוד אחד מצטרף לחגיגה. What the f... רוץ רן, רוץ רן. הוא נכנס למין, זה. מה? אני לא יודע איך להגיד את זה, אבל הוא נכנס למין אטרף של ריצה. אני עשיתי לך זה, גרופ זה, באפר. זה, אם אתה יכול לצפור מהם על זי. ברגע שיש לך יכולת מלאה. אהבת? זה היכולת המהירה של ריצה כאילו? כן. נייס. תגובה מהירה. לנטו, זה כאן. אנחנו צריכים לעשות סיבוב מזדיין. הנה, מצאתי דרך לטפס. כמה פגרים מנסים לטפס.
שם זומבי. יש כאן דראונר. חמוד שלי, איפה היית כל החיים שלי? לא, אני דיברתי על זה. מה זרקת? נקמה, אה? על זה שניסיתי לעזור לך. אוקיי. בן אדם, הרגת אותי פעמיים. לא במכוון. לא, הפעם הראשונה, הפעם הראשונה, הפעם הראשונה. אני לא ארד לרמת שלך. אתה הולך כאילו, אתה באמת כועס או משהו. השחקן שלך, אתה עושה. הבנת? זהות מאחוריך. אני. או-או. למה הם מסומנים את זה פתאום באדום? S.O.B. son of a bitch, אהבתי. This is one ugly S.O.B. איזו הנהג לי, מודר פאקה. בוא נדליק אותו. בן זונה, איך אתה מכיר עד אליי, השמן, יא גדול, יא מסריח, יא נבלה, יא משהו גדול. תתחשמל בגיהנום, אמן. הולך כאן. איך אני מפעיל את החרא הזה? מצאת? ככה אני מנחש שאנחנו מפעילים את זה. לא, אני הבנתי, אבל האנג'ל לא נמצא. לא, את לא. קשה להאמין שהדמות שלנו הייתה חייל? מסיבה די פשוטה. לא. הוא רץ כמו פגר! כמו הומו. לא, יש לו גם רגע פצועה. Don't ever do that again, bitch. צריך להיות החייל הטוב, החייל הטוב, נתון שם. בליץ' טקן. יש לי תחושה שלמעלה הולך להיות משהו טוב. מה? מה זה הגעגע? מה הבאתי לך? את האמת, אנחנו אומרים לי פה למטה. בוא, מוכן? יש כאן אויבים. שלום, אין כאן אף אחד. מה אמרת? יש כאן אחד גדול. כאן מועד אם אתה רוצה. איפה? אם אני רוצה, כמובן אני רוצה. בא בדוואי אבון. בן זונה, בן זונה, בן זונה, בן זונה, אל תעשה את זה עוד פעם. אתה מבין אותי, אתה מבין אותי, אתה מבין אותי. גוד. פתחתי לו את הראש פשוט. אני צריך עזרה בלהרוג את הבן הלב הזה. איזה? הרגת אותו? פתחתי לו את הראש. אוקיי, אני צריך לעלות לעצמי בסקילס. סקילס. יש משום מה, אני חושב שאני לא באמת פותח משהו, לא משנה איך זה פותח. כאילו הוא לא עושה שום שינוי. טוב, אבל יש שינוי, אני רואה את זה. הגשר מוזר כזה.
או, אני אצטרך ליווי עכשיו. אוקיי. אם אנחנו נמצא את היציאה מהמקום הזה. What the fuck? לא הבנתי מאיפה זה היה. Your mom is... You've been healed by your mom is... Your mom is a lesbian. Your mom is a lesbian. מאיפה אנחנו אמורים לצאת? כאן. איפה? איך לא ראיתי את זה? אוקיי. פתחת? עכשיו כאן. קונן. תגיד עליי בזמן שאני עושה את ההליכה הסופריטית ללא שום סיבה מוצדקת. אני לא יכול בכלל לרוץ. יש לי רעיון, איך שעשיתי בפעם הקודמת. הבנת מה הטכניקה שלי? יש לי רעיון. עכשיו אתה. הבנתי. איפה זה? כאן. מתחתיך. לא ראיתי את זה. Come here, bitch. אתה מדי פרישר. יש כאן אפטר ברנר. כן, אבל אתה צריך לראות איך אתה נוהג לעזאזל. אה, נפה. או, שט. להחליף הכל לראות איך אתה דואג אחר כך. לא, מצאנו סירה. אה? נראה לי נסענו כל הזמן הזה במקום הלא נכון. תן לי לוק. יש שם עוד סירה. בוא נראה. תקשיב עכשיו. הוא נראה כמו אבו שלם! חגר, אתה רואה איך אתה... כן! ככה אתה עושה. אני אעשה פעם אחריך. אתה רואה איך אתה פונה לזה? כן. כזה מסתו לי! אתה יודע, אנחנו נוסענו למקום הנכון. למקום הנכון? מאחוריך, מתפוצץ. Hey, to the rescue.